התחלתי. בעצם בשלב הראשון נכנסתי לגוגל ונכנסתי לג'ימייל עם שם משתמש וסיסמה, כדי להשתמש באותו מפתח גם לקנווה. כשנכנסתי לקנווה, אז קודם כל הוא שואל אותי מה אני רוצה לעצב היום, ואני יכולה כאן בצור עיצוב בכפתור הסגול לבחור באמת כל מה שבא לי לעצב. בין אם זה מסמך או פוסט לפייסבוק או קורות חיים או פוסט לאינסטגרם, קולאז' תמונות, תעודות, מצגות, לוגו שאני יכולה לבנות, תפריטים וכולי, אני אבחר איזושהי מצגת. ברגע שאני בוחרת גודל מסוים, אני מתחייבת אליו, כי על הגודל הזה אני מעצבת את כל העיצוב שלי למשך כל הזמן, ואחר כך אם אני ארצה לשנות את הגודל שלו, אני אצטרך לעדכן הכל. קצת בעיה, לפעמים עדיף להתחיל מחדש. אז כאן ביקשתי מצגת, גודל מצגת שמתאימה לטלפון הנייד שלי. אז קיבלתי את הגודל, אני יכולה כאן בקליק אחד לתת לו שם, אגדיר לו בעברית מצגת לטלפון, יש לי את השם ויש לי כאן קובץ וכפתור שמור, ואנחנו נדבר אחר כך על קובץ לסיום ועל הורדה. אבל יש לי גם כאן אפשרות ליצור העתק. בחרתי את הגודל של העיצוב שאני רוצה, בחרתי עיצוב מצגת שאני אוכל לשלוח אותה בטלפון לנייד ויראו אותה לכל האורך. קיבלתי את הדף, למטה יש לי אפשרות להוסיף באמצעות הפלוס דפים נוספים למצגת. בצד ימין העברתי את זה כמובן לעברית דרך דף הבית, ויש לי כאן אפשרות להגדיר את השפה. אני במצגת לטלפון בדף שהוא כרגע ריק, ואני יכולה להלביש עליו הכל ולשנות בתוכו הכל. אז יש לי כאן אפשרות לעיצוב, לקחת איזשהו עיצוב שהוא כבר מובנה ומוכן ומסודר. אני יכולה בפס שורת חיפוש הלבנה שלי, בדיוק כמו בגוגל, שורת חיפוש, מה אני רוצה לעשות. לדוגמה, אני אחפש את המילה קיץ, ואז הוא ייתן לי את כל התבניות שמתאימות לקיץ. כשאני ארצה תבנית מסוימת, אוקיי, לדוגמה, זו, מהממת? מהממת. ואני יכולה להגיד שאני רוצה רק דף אחד מתוכה או שניים מתוכה ולרוץ עליהם, או שאני מבקשת להכיל אותה על כל ה-16 עמודים, וכרגע כבר יש לי מצגת מעוצבת מוכנה. כל מה שאני יכולה לשנות בפנים, הכל, אבל אני יכולה להשתמש בתבנית הזו, ובעצם לשנות את הכתב, את הפרחים, את התמונה, את הרקע, את המסגרת, זאת אומרת, הכל כאן אני יכולה לפרק. מה שלא בא לי, קליק ולפח, קליק ולפח, שני קליקים ועיצוב. המצגת המהממת שלי. יש? האם אני יכולה לשנות את הגופן? כן. יש? יכולה. את הרוחב לאורך כבר לא, כי בחרתי מראש, בחרתי את האורך לטלפון, עכשיו כבר יהיה לי קשה. את יכולה לכתוב, אם את רוצה להפוך את זה כאילו, נגיד שאותיות יהיו אחת מתחת לשנייה, את יודעת, לאורך מלמעלה למטה? כן, אני יכולה. כאן אני בוחרת את סוג הגופן, יש מלא, השמות שלהם הם לא כמו באופיס. גודל הגופן, גם לא מסונכן כמו אופיס. גודל הגופה, צבע הגופן, בולט, נטוי, ימין, שמאל, מרכז, תבליטים אם אני רוצה להוסיף, אני לא צריכה, אני מקטינה טיפונת. זה בדיוק תיבת טקסט, בדיוק תיבת טקסט, נכון? אני מגדילה קצת. מה זה הסימן הזה ליד ה... רגע, אני מגדילה קצת. ואני רוצה להראות לכם. ימין, שמאל, מרכז הראיתי לכם, ועכשיו אני יכולה להוסיף תבליטים או מספרים, וכאן כפתור מאוד חשוב, המרווח שלי
בין האותיות והמרווח בין השורות. אני יכולה להחליט שהמרווח שלי יהיה קטן וצר יותר, ובין השורות שלי איזה מרווח יהיה לי. אוקיי? אני יכולה לשחק עם מימין או משמאל, זה ישנה לי את כל סימני הפיסוק, ואפקטים כל מיני שאני יכולה לקחת ולבחור, כולל טקסט שאם אני רוצה ככה קצת לעגל אותו. בטקסטים ובאובייקטים יש לי אפשרות ליצור הנפשה, זאת אומרת להביא מימין, להביא משמאל, עם הכיוון, מהירות, בכניסה, ביציאה, משחק לגמרי. אם אני רוצה לבנות כאן מצגת, כמו שהזמנתי מההתחלה, יש לי את הדף הראשון, נגיד, ועיצבתי את הטקסט, יכולתי להוסיף אלמנטים ולהוסיף כאן טקסט, ולהעלות כל מיני קבצים שלי. אני אקטין טיפה. יותר טוב? אוקיי, אז יש לי אפשרות לטקסט ולהעלאות ולשים רקע כל מיני ושמה כל מיני ותמונות, ובמצגת יש לי הנפשה עבור כל שקופית, ובין לבין כל שקופית, כמו שיש לי פלוס להוסיף דף, יש לי כאן אפשרות להוסיף מעבר. מכירים את זה מפאורפוינט? לדוגמה שהוא יגלוש, או שהוא יתמוסס, או שהוא ינגב, כל מיני מעברים נחמדים. מה? אם את רוצה להוריד את הדפים עכשיו, את יכולה? בטח. כי לקחת את כל ה-16. מוחקת את מה שאני לא רוצה. פשוט... דילית. מה שאני לא רוצה, דילית. מה שאני כן רוצה, ואני רוצה יותר, אני יכולה אפילו לשכפל. כל התופרית שלי נמצא בקליק ימין, להוסיף דף, לשכפל, למחוק, להסתיר, לנעול, וכו'. ולהוסיף מעבר. נהוג כן להוסיף במצגת מעברים, והנפשות כדי שזה יהיה קצת יותר דינמי, ולהוסיף שמה למצגת. אני יכולה לקחת כאן שמה, יש כאן קצרים ויש ארוכים. אני חוזרת לאלמנטים רגע. מאיפה לוקחים את השם הזה? את בילדין אצלו? כן, אצלו. אצלו, אבל את יכולה גם להוסיף משלך. אבל זה ממנו. נגיד ואני רוצה להוסיף כאן את הסימן של אינסטגרם או של וואטסאפ. אני יכולה? לא, כי כאן זה בתשלום. כל מה שיש לי כתר או שכתובה מילה פרו, הוא בתשלום. אז אני, אם אני לא משלמת, אני לא לוקחת, כי אם כן, הוא יהיה לי עם סימן מים, קווים שתי וערב, עם המילה קנווה. זה ממש לא לעניין לפרסם ככה. בסדר? אז פשוט לחפש משהו, אני אחפש פה לוגו, נגיד פייסבוק, ואני אחפש שהוא בלי הכתר. אצג הכל, ואני אקח משהו בלי הכתר. בסדר? אני אחפש לי אחד... שהוא בלי, ובו אני אשתמש. כל אלמנט אני יכולה להוסיף, להגדיל, להקטין. את יכולה לשנות לו את הצבע עכשיו? לשנות לו את הצבע עכשיו. אם כבר פייסבוק. אם כבר פייסבוק, סבבה. את לא חייבת להיות כזו מרובעת, אפשר קצת לגבי. אבל שידעו שזה פייסבוק. בסדר? אפשר. כשסיימתי את העבודה, קובץ והורדה. זה לא נשמר במחשב, זה נשמר בקנווה. וכשאני ארצה להוריד משהו, אני אצטרך לעשות לו הורדה לתוך תיקיית הורדות של המחשב שלי, משם אני אוכל לשמור אותו איפה שאני רוצה. אבל קודם כל. בסדר? אז יש לנו רקעים ועיצובים, אלמנטים, טקסט, שמה. כל זה אנחנו יכולים לבנות, לדוגמה היום, בתוך מצגת. שני דברים נוספים, מעברים, בין שקופית לשקופית, והנפשות בתוך השקופית, משהו שככה עושה אותו יותר חי. יש? צאו לדרך.